מה זה, מאצ'ו מאצ'ו? מוזיקה של מתרוממים. מה? מוזיקה של מתרוממים. אל תברי שטויות. למה אתם כובע? שלא יפול לך השכל? כואבת לי האוזן. בשירותים? אנה, מה באמת הולכת לעשות בשירותים? ביבי. תמונה? אני מסתכל עליך. מי זאת? לחדשה? כן. היא נראית עם קטע. קטע דפוק. נראית אנורקסית. הבנתי שאתה מחפש את הבת שלך. אז אני רוצה לדבר עם המפקד שלך. המפקד הלא ערבי. קראתי אחת חדשה מהבית ספר. קוראים לה דנה. נקחרתי למסיבות וזה. אז מה? שוכבת גם עם בנות. חברה חדשה. רוצה להתנשק? לא. לא רוצה לנסות? לא. וואלה, לילי. מתת. טיפשה. בבית ספר הזה כל כך הרבה בנות שרק צריך לעזור להן לראות תאור. אני לא יכולה ללך. צריך להיות החברה שלי.